ערב טוב לכולם. אנחנו נדבר בעזרת השם היום על פרשת פנחס. כידוע לכם, בשבוע שעבר שדיברנו בפרשת בלק, כן, המצוות, דיברנו על פרשת בלק, אז פרשת בלק הסתיימה בקטע שמדבר על המעשה שפנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן דקר למוות את זמרי בן סלו וכוזבי בצור. כן? אז באמת יש כאן נקודה מאוד מעניינת. בדרך כלל התורה היא מחולקת לפרשות, מסיימים נושא ואז מתחיל נושא חדש. לא מצאנו באף מקום שבאמצע נושא חתכו סוף פרשה ואז מתחילה פרשה חדשה, ממשיכה מאותו נושא. זה בדרך כלל לא קורה. לכאורה היה צריך, פרשת בלק הייתה צריכה להסתיים לפני המעשה של פנחס, ואז פרשת פנחס להתחיל עם כל המעשה. למה דחפו חלק מפרשת פנחס לתוך פרשת בלק? לכאורה זה נראה כמו טעות. חילקו במקום הלא נכון. ממתי מחלקים באמצע? זה כמו, יש סדרה בהמשכים, כל פרק מדבר על איזה משהו, נכון? פתאום עכשיו נותנים 5 דקות מהפרק הבא, בפרק הזה, ואז פתאום הפרק הבא מתחיל באמצע העניין. זה לא נשמע הגיוני. תכף ניכנס קצת יותר לעומק, נתחיל להבין מה הולך פה, אבל בכל מקרה, יש כאן פרשת פנחס ופרשת בלק, יש גם את פרשת נוח. יש לנו 5 פרשות בתורה שהן נקראות על שם אדם. פרשת נוח, פרשת יתרו, פרשת בלק, פרשת קורח ופרשת פנחס. 5 פרשות, עכשיו נוח היה צדיק, יתרו גוי שבא והתגייר ונהיה צדיק וכו'. השאלה היא, למה פרשת בלק ופרשת קורח קרואה על שניהם שני אנשים שהם רשעים? למה הפרשה קרואה על שם אדם שהוא רשע? למשל, תארו לכם, אם התורה הייתה נכתבת היום, היו נותנים לנו עכשיו תורה, אנחנו היום, בימים האלה, כל עם ישראל היה מתקבץ באיזשהו מקום מסוים, נותנים לנו תורה במעמד פומבי, משה מוריד את התורה, או הרב הראשי, הרב קניאבסקי, הרב שטיינמן, לא משנה מי, מוריד לנו עכשיו את התורה, פותחים את התורה, פרשת אובמה. תחשבו כזה דבר עכשיו. צריכים להבין מה הולך פה, מה? מי זה היה בלק? מלך רשע, כן? שרוצה להביא כליון על עם ישראל. הולך, סוחר את הקוסם, את הנביא של הגויים, שיש לו כוח לקשף, לקלל, מביא אותו. הם הביאו עלינו אסון, בגלל העצה הזאת שנתן לו בלעם בסוף, אחרי שהקדוש ברוך הוא אסר עליו לקלל, הוא נתן לעצה לשים את הפרוצות שלהם ברחובות, ואז בני ישראל הלכו לפרוצות הגויות, ומשם נפל עלינו חורבן שמתו לנו 24,000 בני ישראל מתו במגפה. 24,000 הרוגים. מאז קום המדינה ועד היום, כל המלחמות, ממלחמת השחרור, ועד המלחמה האחרונה, כל המלחמות שהיו לנו, אין לנו עדיין 24,000 הרוגים. מתקרב ל-24, אני חושב 23 ומשהו. זאת אומרת, כל מה שמתו בכל מלחמות ישראל, בזכות זה יש לנו מדינה, והקמנו ארץ וכו', מתו רק במגפה על זה שהלכו לגויות, בגלל העצה של בלעם בן בעור. אחרי זה בלעם ברח משם, הלך למדיין, ואז הקדוש ברוך הוא אמר למשה, צרור את המדיינים, ואחר כך תאסף אל עמך. הקדוש ברוך הוא אמר למשה, יש לך עוד תפקיד אחד לפני שתעזוב את העולם, לארץ כבר נגזר עליו שלא ייכנס. הקדוש ברוך הוא אמר לו, אחרי שנתנקם במדיינים הרשעים על כל הצרות שעשו לכם, אז תאסף לעולם הבא. ומה ראינו כאן אצל משה? כל אדם אחר היה אומר, טוב, הקדוש ברוך הוא לא אמר לי לוח זמנים. בואו נמשוך את זה עוד 10-20 שנה, הכנות, תמרונים, הכנת חיילים, רכישת נשק, לא חייבים עכשיו, לאט לאט נעשה קצת בונקרים, נכין מנהרות, לא ממהרים, מה יש למהר? אני רוצה לחיות, מה אני עכשיו ילך, יגמור איתם צ'יק צ'אק, יקחו אותי מהעולם הזה, מי רוצה למות? מה הגדלות של משה? לא רק שלא התמאמה, מיד הכין את המשימה ויצאו למתקפה. תוך כדי כך שבאו ותקפו את המדיינים, בלעם היה שם, היה בדרך.
תפסו אותו ודקרו אותו בחרב, והוא קיבל מה שמגיע לו. והוא גם כן, ככה זה היה הסוף שלו. אבל העצה שלו הביאה לנו אסון, אפילו בחטא העגל, שרקדו מסביב לעגל הזהב, שזו עבודה זרה נוראית, מתו 3,000 איש. והלכו לגויות, תראו מה קורה פה, הלכו לגויות 24,000 הרוגים. עכשיו, יש כאן שאלה, מה זכה בלעם, מה זכה בלק, ומה זכה קורח שפרשות בתורה נקראות על שמם? התשובה היא, החכמים מלמדים אותנו בגמרא, בזכות 42 קורבנות שהקריב בלק, בלעם אמר לו, תכין לי במות ונקריב להשם, הקריבו והקריבו והקריבו 42 קורבנות. בזכות 42 קורבנות שהוא הקריב, יצא ממנו רות המואביה. הוא הרי מלך מואב. יצא ממואב רות המואביה, ומרות יצא דוד המלך, ויצא שלמה המלך, ומשיח. זאת אומרת, שימו לב, גוי, שונא ישראל. תארו לכם עכשיו, ראש המוסלמים במסגדים, שונא ישראל מוצהר. כל הזמן בדרשות שלו מדבר לרצוח יהודים, עכשיו עושה תפילה שם במסגד שלהם, והוא מתפלל לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תעזור לי להרוג את בניך. יש סיכוי שהקדוש ברוך הוא ישמע לו? לא. מציאות תלוי במעשים שלנו. אם חלילה מגיע לנו כליה חס ושלום, הקדוש ברוך הוא שומע להם, כי זה באמת מה שמגיע. ואם לא, אז לא יעזור לו, יתפלל עד מחר. מה, אתה מתפלל לי להרוג את הבן שלי ואתה רוצה ממני עזרה? במיוחד שהוא חף מפשע? אם חס ושלום יתחייב במוות, איתך או בלעדיך הוא ימות. אני צריך את מוסטפה בשביל שימות? ואם חס וחלילה אתה רוצה להרוג אותו על לא עוול בכפו, ודאי שאני לא אתן לך. מה, חיים ומוות ביד השם, רק מה, יש לה הרבה שלוחים למקום. אז 42 קורבנות הוא מקריב להשם שיעזור לו להילחם בעם ישראל. ומה קרה בסוף? הקדוש ברוך הוא לא נתן לבלעם רשות לקלל, אבל הוא נתן לו עצה, והעצה הזאת גרמה לנזק יותר גדול מהכללה. אבל על 42 קורבנות הוא קיבל שכר, יצא מנורות, בסוף יוצא מנו המשיח. לא שיש לו בזה מצווה או זכות, זה לא בחירה שלו. אבל עצם זה שיצא מנורות המואביה, כבר עושים לו כבוד, פרשת בלק. קורח, אותו דבר, מי יצא ממנו? שמואל הנביא, שחזל אומרים עליו שהוא שקול כמשה ואהרון. לא יאומן כי סופר, למה? יש פסוק... יש פסוק שמדבר על משה ואהרון, ואז אומרים ושמואל בקורא שמו. זאת אומרת, משה ואהרון, שניהם מוזכרים בחצי פסוק, ביחד, ואז שמואל כנגדם. שמואל בקורא שמו. זאת אומרת, שמואל הוא שווה לשניהם. חצי פסוק זה שניהם, חצי פסוק זה שמואל. ככה למדו ששמואל היה נביא גדול מאוד, כי הוא היה נביא בזמן של דוד המלך, שהוא בעצמו היה נביא. הוא היה נביא בדור לפני 3,000 שנה שהיו נביאים, נביאים חיים בארץ, והיה ראש הנביאים. הוא המליך את שאול, הוא המליך את דוד, לא סתם, מגיל קטן כבר, בזמן שהוא, אמא שלו חנה נתנה אותו לאלי הכהן, כבר מגיל קטן הקדוש ברוך הוא היה קורא לו, מדבר איתו שהוא היה ילד, הוא היה בא לאלי, אומר לו קראת לי? הוא אומר לו לא. חזר אחרי כמה דקות, קראת לי? אומר מה אתה שומע? אומר אני שומע, קוראים לי שמואל, שמואל. אומר לו, אם עוד פעם קוראים לך, זה לא אני, זה הקדוש ברוך הוא. הם היו לבד. התחיל, הקדוש ברוך הוא פנה אליו מגיל שהוא היה ילד, הוא מבטן כבר היה קדוש. הרי אמא שלו הייתה הכרה, חנה הכרה, כן? שהיא הייתה הכרה, והייתה באה בוכה, והייתה נראית כשיקורה, והייתה פנינה, מקניתה אותה כביכול. ואז נולד לה, היא אמרה לקדוש ברוך הוא, אם תיתן לי בן, אני מקדישה את כל כולו אליך. נולד שמואל הצדיק, שני 3,000 שנה. וזה הסיפור. אז עכשיו, קורח, למה קוראים לו? כי הוא יצא מהצאצאים שלו. רואים שעושים כבוד אפילו לרשעים, אם יצא מהם מישהו אחד צדיק. זה לא פלא, זה דבר, כתור הברא מזכה אב. בן יכול לזכות את אבא שלו אם היה רשע. למה? לכבוד של הצדיק עוזרים גם לאבא שלו, כדי שהצדיק לא יצטער, כן? טוב, נתקדם הלאה. יש כאן דבר מאוד מעניין. פרשת פנחס היא אחת משני הפרשות בתורה שכתובים בה כל מועדי ישראל. כל החגים קוראים אותם בפרשת פנחס. יש עוד פרשה בתורה שהחגים מוזכרים. מי יודע איזה?
פרשת אמור. פעמיים החגים מוזכרים במכה, אחת אחרי השני. פעם בפרשת אמור, פעם בפרשת פנחס. פרשת אמור זה בספר ויקרא. פרשת פנחס, ספר במדבר. פרשת פנחס תמיד נופלת בין 17 לתמוז לבין 9 באב. בשלושה שבועות שמתאבלים על חורבן בית ראשון ובית שני, תמיד נופלת לנו הפרשה הזאת שמתארת לנו את החגים. האם זה מקרה? ודאי שלא. ככה זה מתוכנן. למה זה מתוכנן ככה? הסיבה לזה היא שכיוון שכולם נכנסים לדיפרסיה, לעצב, שאין לנו בית מקדש, היום כבר אנשים לא מרגישים את זה, מרוב עוונותינו, לא מרגישים את החיסרון של השכינה בעם ישראל, אפילו שאין בית מקדש, אנשים לא מרגישים. אבל פעם בן אדם שראה מה זה בית מקדש וראה את החורבן, ועכשיו מה נהיה בארץ אחרי חורבן בית המקדש, אנשים לא הפסיקו לפקוט על חורבן בית המקדש. יום ולילה היו בוכים. למה? כי אדם, מתי הוא בוכה על משהו? רק שהוא מאבד אותו. אדם יש לו אישה, הוא לא מעריך אותה, מבזה אותה, מדבר אליה לא יפה, מכה אותה לפעמים, לא עלינו, קשה להבין איך גבר מסוגל להכות אישה, לא נתפס בשכל. אני אומר, בן אדם עצבני, הוא לא שולט בעצמו, מתנהג כמו בהמה, שבור את הקיר, מה אתה שובר לשתך את העצמות? תרביץ בקיר, אתה לא מסוגל, אתה עצבני, תעשה משהו, מה אתה מוציא את העצבים שלך על אישה? בכלל, זה לא נתפס בשכל. אני אמרתי פעם למישהו, אישה זרה, אתה מסוגל להרביץ לה? עזוב אשתך, אישה זרה, לבוא, היא אמרה משהו שלא מוצא חן בעיני. ליד אנשים, אתה מסוגל להכות אותה? אומר, לא, מה פתאום, לא נעים. אז למה אשתך כן? זה מגפה היום. נשים מוכות זה מגפה, זה לא צחוק. נורא והיום לאיזה שפל אנשים מדרדרים. היום כבר יש גם תופעה חדשה, גברים מוכים. זה נשמע בדיחה, אבל זה באמת קיים. יש גברים מוכים. לא בכל העדות. יש עדות. סתירה שהאישה תנסה לתת לבעל, היא חרצה את גורלה לדורות. לא שייך להחזיר לה. אפשר לתפוס לה את היד שלא תמשיך להכות. יש כאלה מתקשרים למשטרה שתבוא לשמור עליהם מפני האישה. כן? טוב, לא משנה, נתקדם. אז זה נופל, החגים נופלים, כיוון שזה בא לנחם אותנו. אמנם עכשיו בוכים על חורבן בית המקדש וכולי, אבל תדע לך, הימים האלה יהפכו לחגים. הגמרא אומרת, 17 בתם, כל החמישה ימי צום יהפכו כולם לימים טובים. וחוץ מזה, גם מדברים איתך על החגים, זה מנחם אותך. מצד אחד אתה עכשיו בוכה, זה כמו אדם שלא עלינו יושב שבעה, מגיע החג, הוא קם מהשבעה, הוא לא ממשיך להתאבל בחג. חג מנחם אותו. נכנס עכשיו לחג, באים אורחים, אנשים, הוא יוצא מהאווירה של האבל. תדעו לכם, אחד הדברים הכי גאונים שיש ביהדות, זה המצווה של ניחום אבלים. יש גם ביקור חולים. למה זה מצווה גאונית? כי המשבר הכי גדול של האדם, זה שנפטר לו מישהו, הוא בשוק טוטלי. הוא יושב עכשיו בוכה. עכשיו, אם אף אחד לא היה בא, הוא היה צריך לשבת שבעה לבד, ואף אחד לא היה בא לנחם אבלים, השבוע הזה היה נצח של גיהנום מלא אדמות. זה לא היה נגמר הסבל. הוא היה יושב ובוכה ומדוכה והורג את עצמו מרוב צער. עכשיו נכנסים כל היום אנשים, במיוחד אצל החרדים, באים מאות של אנשים. כל דקה נכנסים עוד קבוצה ועוד, יש כיסאות, מביאים מהגמח. כל השכונה, אנשים, הישיבה, בני משפחה, דודים, חברים, תלמידים שלו. אין סוף אנשים באים. כל השבוע מוציאים את האדם מהעצבות ומהמשבר. אבל תדעו לכם, שנגמר השבעה, אז זה הניסיון האמיתי. כי אז הם יכולים לשקוע בעצבות ובמראה שחורה. אבל זה לא יהיה אותו דבר כמו בשבוע הראשון. ביום הראשון הכי קשה, יום שני קצת פחות, יום שלישי, כל יום טיפה פחות. אחרי שבוע עדיין קשה, אבל לפחות את המשבר העיקרי ניחמו אותו. מדברים איתו, הוא רואה שכולם אכפת להם ממנו, זה מנחם אותו מאוד. זה מוציא אותו מהמחשבות על הנפטר. עוד אחד נכנס, ואז מדברים ומשבחים את האבא שלו, את האימא שלו, את מי שנפטר לו, כן? וזה מנחם אותו. תדעו לכם, זה מצווה גאונית מאוד. לצערנו הרב יש שם אנשים שלא יושבים שבעה, ואין להם זמן, הם בביזנס. לא שומרים מצוות, אז אומרים, מה אני עכשיו, יהיה דתי פתאום? בגלל שמישהו מת, אני יהיה דתי?
צערנו הרב, הם לא מבינים שלנשמה יש נחמה מזה. הנשמה של הנפטר, הרי היא מטיילת בין הקבר לבית, שיושבים שם שבעה במשך שבעה ימים. לא סתם יושבים שבעה דווקא. ככה הקדוש ברוך הוא החליט. אחרי שבעה ימים היא מסתלקת לגמרי מן העולם. אז השבעה ימים היא רואה בעצם מי מתאבל עליה. אדם עכשיו רואה הבנים שלו אם באמת יושבים ובוכים עליו או שחוגגים. יש כאלה אומרים, אני שמעתי פעם איזה אחת אומרת, קלה של מישהו, אמרה, בעלה לא היה שם, היא אומרת, אבל למה הוא עינה אותנו כל כך הרבה שנים עד שהוא הלך? הוא היה עשיר מאוד, אבא של בעלה, והיא כבר 20 שנה ספרה את הדקות, מתי הוא ילך. היא לא יכלה לסבול את זה, מה כמה, אני מחכה לירושה כל כך הרבה שנים? אז עד שסוף סוף הוא הלך, אז כמובן היא עמידה פני בוכה, אבל איך שהכסף השתחרר, אז היא קיבלה ביטחון, זה כבר ביד שלה, איך אומרים, התחילה ללכלך. יש גם כאלה אנשים, אבל מה שאנשים לא יודעים, שאיך שהם מתנהגים בשבעה, בעצם האבא או האמא או הנפטר, הם עדיין רואים הכל. רואים הכל. זו בושה גדולה. תאר לך שעכשיו היית רואה את אבא שלך מסתכל עליך. תגיד, מה יצא בתאר? זה לא שמעניין אותך עכשיו? אבא שלך נפטר לפני שעתיים, אתה עכשיו מתעניין בשטויות האלה? תגיד, איזה שחקן מכבי קנו? זה בושה וחרפה, לא? האדם עכשיו קבר את הנפטר שלו, מתעסק בשטויות. אבל שרואים אדם יושב, בוכה, אומר קדישים, לא מתקלח, אפילו נגיד זה אדם עשיר, לפעמים אתה בא לניחום אבלים של אנשים עשירים, הם לא רגילים להזיע שבוע, או לשבת על רצפה, זה לא לכבוד שלהם. פתאום אתה רואה את האדם מרוב שהוא שבור, לא אכפת לו בכלל, את הסבל שהוא עובר וזה, אז אתה אומר, תראה מה זה. בן אדם ממש בעולם אחר עכשיו, לא אכפת לו עכשיו פתאום, חם, קר, מזיעים, לא מזיעים, הראש שלו באבלות, כן? לכן המצווה הזאת היא חשובה מאוד. בכל אופן, אנחנו מתאבלים על חורבן בית המקדש, באים החגים, עצם שקוראים אותם בשבת בית הכנסת, מנחמים את האדם. דבר נוסף, כתוב בתורה, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן. למה התורה הייתה צריכה כל כך להאריך בייחוס שלו? התורה הייתה אומרת, פנחס בן אלעזר, מה צריך בן אהרון הכהן? התשובה היא, חז"ל שואלים במסכת סנהדרין עמוד פ"ט ב', הגמרא שואלת, למה ייחס הכתוב את פנחס עד אהרון? התשובה של הגמרא היא, שאחרי נקמתו בזמרי בן סלו, התחילו כמה משבטי ישראל מבזים אותו. היום, תמיינו לכם רגע דבר כזה, שיהודי, ראש שבט, מה שנקרא בימינו רב של עיר, רב של עיר נגיד, יש את הרב הראשי של כל הארץ ויש רבנים של ערים, הרב הזה, הרב של העיר הזאת, הרב ההוא, הרב של עיר אחרת. יבוא עכשיו רב ראשי של עיר ויביא גויה נסיכה מיוחסת, יביא אותה, אני יודע, משוודיה, מצרפת, לא יודע, מונקו, לא יודע מאיפה, לא גויה מהרחוב, גויה מיוחסת, מביא אותה עכשיו, מכניס אותו אצלו לדירה בתוך שכונת מאה שערים. נגיד שהוא גר במאה שערים או בבני ברק, לא משנה, שכונה חרדית. מביא את הגויה שלו, עומדים שם כל הרבנים, עומד הרב הראשי, משה רבנו, וכל עם ישראל עומדים, כמו שכתוב בפסוק, כולם יושבים, עומדים ובוכים. היום אנשים מתחתנים עם גויות לא בוכים. שם רק הבן אדם בא לעשות עבירה עם גויה באופן חד פעמי, עמדו כולם ובכו. כי הבינו מה גודל האבון. משה רבנו, הרב הראשי, בא להוכיח אותו. איך אתה מעיז לעשות כזה דבר? מה הוא עונה למשה? אתה לא עדיף עליי. גם אתה התחתנת עם גויה. מה, אתה לא הבאת ציפורה ממדיין? ציפורה בת יתרו? מה, אתה נותן לי מוסר? רק מה ההבדל בין משה אליו? קודם כל, משה, אשתו כמובן התגיירה. זה א'. דבר שני, זה היה לפני מתן תורה בכלל. לא היה איסור עדיין. נכון שבני ישראל כבר מתקופת אברהם אבינו התחילו לשמור מצוות, כי כתוב על אברהם שהוא שמר את כל המצוות. זה נכון. אבל אדם שעשה עבירה לפני מתן תורה, ואדם שעשה עבירה אחרי מתן תורה, אין מה להשוות בכלל. כן? זה כמו ילד היום קטן לפני גיל בר מצווה, או ילד אחרי גיל בר מצווה. ילד בן 5 עשה עבירה, לא יפה, לא נחמד, גוערים בו, עוברים לסדר היום. שיהיה יום אחרי בר מצווה, חס ושלום יכול להתחייב כליה, כן?
יש עבירות חמורות בתורה, זה לא צחוק, חלל שבת, זה לא עלינו בסקילה, בר מצווה. אלא מה רואים מכאן? שהטענה שלו נגד משה לא הייתה נכונה. למה משה שתק? כתוב, התעלמה ממשה ההלכה. מה לעשות? יהודי עכשיו עומד לברול גויה, מה עושים איתו? בא פנחס, תפס את הרומח, קידון, נכנס לו לתוך הבית, דקר את שניהם בזמן שהם היו מדובקים בקירוף בשר, תקע להם את החרב, את הכידון, הרים את שניהם בדרך נס באוויר, לא קשה להרים שני, זה לא קל להרים אנשים, שניים, כל בן אדם שוקל 100 קילו או 80 קילו, לא יודע, בחורה, או 50 קילו אפילו, להרים שני אנשים עם מקל, עם כידון, זה לא דבר של מה בכך. נעשה לו נס משמיים. הרים את שניהם באוויר, הוציא אותם כמו על שיפוד. תארו לכם איזה מחזה מחריד. הוא מוציא לך את הרב הראשי של עיר פלונית, ראש שבט, ומוציא את הנסיכה הזאת שבאה גויה, שניהם על שיפוד, שוטטים דם, עומדים שם כל השמאלנים, כל הערב רב, ומתחילים לצרוח. באיזה רשות הרקת את הרב הראשי של העיר כך וכך? זה ככה בדיוק היה. כולם עומדים וצועקים, גוערים בו, ומה עוד אומרים לו? תתבייש לך, רוצח. מי אתה בכלל? סבא שלך היה אפיפיור בוותיקן. מעלה עגלים, פיתם עגלים. נתן לעגלים, לעגל שישמין, כדי להקריב אותם לעבודה זרה שלו, לאלילים. יום אחד הוא חזר בתשובה, התגייר, אז מה אתה חושב שאתה יהודי? ככה התחילו להתקיף אותו. היום בארץ זה דומה מאוד. שאתה אומר משהו שמישהו לא אוהב, ישר מתחילים להתקיף אותך במישור האישי. אולי לא מתייחסים למה שאמרת. שמענו עליך ככה, למה אתה ככה, למה אין לך ככה, למה אתה גר פה ולא פה. מה זה שייך לוויכוח עכשיו? מישהו ביקש ממך לאהוב אותי? מישהו ביקש ממך להצביע בשבילי? מישהו ביקש ממך לשלוח כסף? מה זה עכשיו שייך בכלל? אמרו לך עכשיו משהו, זה אמת או לא אמת? זהו, נגמר הסיפור. אמת, תשמע. לא אמת, תתעלם, נגמר הסיפור. מי ביקש ממך עכשיו להצביע ולפרגן? זו האמת, זה כתוב, ככה כתוב ברמב״ם, ככה כתוב בזוהר, ככה כתוב בגמרא, נגמר הוויכוח, מה אכפת לך מי אמר? לא סתם הסידור האשכנזי מתחיל במשפט שיצא מפיו התמה של בלעם. מה טוב הוא אוהליך יעקב משכנותיך ישראל. למה? להראות לך האמת היא האמת מעל לפוליטיקה. לא משנה מי אמר אותה, אפילו הנביא של הגויים, שונא ישראל, אנטישמי שבא לקלל, חומד, תעף בצע, אבל אמר משפט, שהקדוש ברוך הוא אמר שהמשפט הזה אמת וזה נכנס לתורה, שמו את זה בסידור. משפט הראשון שאומרים בבוקר, מיד לפני התפילה. כי האמת היא מעל מי אמר אותה, זה פחות חשוב מי אמר. קודם כל זה אמת או לא אמת? בכל אופן, כאן אנחנו רואים דבר מאוד מעניין. עומדים שם בוכים, פתאום הוא יוצא איתם ככה משופדים. התחילו כל השמאלנים לצרוח. סבא שלך היה מפתם עגלים לעבודה זרה, ואתה באת לנו להיות צדיק פה? מה, נהיית קנאי? מי אתה בכלל? מזכיר את הוויכוחים שיש באינטרנט היום. שומעים? השאלה שלי היא כזאת. התורה לא סתם אמרה פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, שלא יעיזו לערער עליו. אתם באים ואומרים שהוא נכד של בעל תשובה שהיה עובד עבודה זרה, נכון? במקום שבעלי תשובה עומדים, אפילו צדיקים גמורים אינם עומדים. וגר, כל שכן, עזב את הוותיקן, עזב את האלילים, עזב את הכסף, את הכבוד, את כל זה שהגויים באו ונשקו לו את היד, ועמדו בתור קבל ממנו ברכה, ושמו לו אלפי דולרים בקופסה. עזב את הכל, ובא להיות תלמיד ישיבה פשוט, בלי כבוד, בלי כלום, לא מחשיבים אותו בכלל. הוא יצא בחלקו שביתו התחתנה עם משה, אבל אפילו לא היה ככה, סתם היה גר צדק. מי בכלל יודע מי הוא? גר, נכנס, נטמע בתוך עם ישראל. אז מה הנקודה פה? הנקודה פה שהם עכשיו מדברים על סבא שלו מצד האמא, והתורה משיבה להם מנה אחת אפיים, אל תשכחו שסבא שלו מצד האבא זה אהרון הכהן, אוהב שלום, רודף שלום, מקרב את הבריות לתורה,
ראש הכהנים, ממנו יצא כל הכהונה. שומעים? אז אני אשאל אתכם שאלה, מה בכלל התורה עונה? אתה בא לבית משפט, תובעים אותך שאתה גנב, ואתה צורח, אני לא אנס. אומרים לך, מי אמר שאתה אנס? מאשימים אותך שאתה גנב. תביא ראיות שאתה לא גנבת, מה? שלא היית שם. תביא אליבי, משהו. מה מאשימים אותך, מה אתה עונה? באים, אומרים לו, סבא שלך מצד האמא היה עובד אלילי. מי אתה בכלל? אתה בכלל יהודי? זורם בך דם של גוי. ככה הם מאשימים אותו. מה עונה התורה? אבל סבא שלו היה אהרון הכהן. מה זה נוגע לי? אם יבוא היום נכד של הרב הראשי של ישראל, לא עלינו, חס ושלום, מיליון פעם חס ושלום, והתחתן עם גויה, שסבא שלה היה אפיפיור, נכדה של האפיפיור, ואפילו תגיד שהאפיפיור התגייר, עזב את הוותיקן, והתחתן עם הנכדה שלו, ובאים עכשיו כל השונא דת, ומקניטים אותו. אתה מתחתן עם הנכדה של העובד אלילי מספר אחד בעולם, ואתה בא לתת לנו מוסר, אז מה עונים להם? אבל הסבא שלו זה הרב הראשי. מה זה שייך? מה, אם אדם מתחתן עם נכדה של גויה, היא גויה, מה זה עכשיו יעזור לנו שסבא שלה היה הרב הראשי? מה זה עוזר? התשובה היא, שימו לב טוב, רש"י כותב, מסכת סוטה מ"ג, לפי שהיו השבטים מבזים אותו, הכוונה את פנחס, הרי איתם בן פוטי זה, מה זה פוטי? שפיתם אבי אמו, הכוונה ליתרו, אבא של אמא שלו, עגלים לעבודת אלילים. הוא פיתם עגלים, הכין עגלים שישמינו כדי שאפשר להקריב אותם לאלילים. ובא והרג נשיא שבט בישראל, הורג את הרב הראשי, באה מיד התורה ואמרה, אם אתם בהם, מה הטענה שלהם? הדם של עשיו זורם בך. דרך אגב, הגמרא אומרת שגוי שהתגייר, 10 דורות לוקח עד שהוא מתנקל לגמרי מהגויות שבו. מבחינה רוחנית. מבחינה פיזית הוא יכול להיות 100%, צדיק, קדוש, הכל בסדר. מבחינה רוחנית, 10 דורות עד שמסתלקת ממנו התומעה הכללית הזאת של אומות העולם. אז ממילא יש להם כביכול טענה. מה, אתה סך הכל דור שני. הסבא שלך היה עובד אלילים. אמא שלך לא, ואתה לא, אז אתה דור שני. מה אתה בא להורג את הרב הראשי בגלל שחטא? תשימו אותו, תנו לו נידוי, תנו לו עונש. מה אתה בא הורג אותו, כן? מה אומרת? זורם בך דם של עשיו. אתה רוצח. על עשיו נאמר, על חרבך תחיה. והנה, אתה הוכחת שאתה עדיין יש לך דם של אלה שחיים על החרב. אתה מדעש. לא רוצים אותך בעם ישראל. ככה, הפגנה נגדו. איזה בושות, תחשבו. בן אדם בא, התורה מעידה עליו שהוא קנאי להשם. זאת אומרת, הכי צדיק בארץ. אין אף אחד קנאי להשם כמוהו. הפסוקים מוכיחים. מה זה קנאי להשם? אתם יודעים, אין היום, היום אין כזה דבר. היום אם יהודי שוכב עם גויה, אין לאף בן אדם בעולם רשות להרוג אותו. מי שיהרוג אותו הוא רוצח גמור. למה אין קנאים בדור? מזמן פסקו הקנאים, קנאים לשם שמיים. אין כזה דבר. אתם שומעים מה אני אומר? אלא מה הנקודה שצריכים לדעת? היום צריכים לדעת, אין קנאי להשם אמיתי. קנאים של היום זה פוליטיקה, כסף, כבוד, מה יגידו עליי. וגם אם יש מישהו שהוא קנאי בנושא מסוים, אחד מדבר על הכשרויות, השני מדבר על חילולי שבת, השלישי מדבר על שחיתות, יש אדם שהוא קנאי לנושא מסוים, אבל בדברים אחרים הוא בעצמו רשע לפעמים. אז זה לא ראייה שהוא, אבל זה פה יש לך צדיק גמור, נכד של אהרון הכהן, קנאי להשם. מה זה קנאי להשם? הוא רואה אדם עובר עבירה, הוא מתחלחל. איך כתב דוד המלך בתהילים? פלגי מים ירדו עיניי, לא שמרו תורתך. דוד מעיד על עצמו, וזה מופיע בתנך, שמרוב שהוא בכה, ירדו לו נהרות של דם. אתם יודעים מה זה פלגי מים? כמו מפלי הניאגרה. פלגי מים ירדו לי מהעיניים על זה שיש יהודים שלא שומרים תורה. והוא חי בדור שכולם היו שומרים שבת. כולם היו חרדים. לא היה כזה דבר חילוני לפני 3,000 שנה. אבל אנשים עשו דברים לא בסדר. היה יצר הרע גדול מאוד לעבודה זרה. אנשים הולכים לאלילים, מקריבים להם קורבנות, רואים ישועות. הילד שלו עומד למות, הלך, הקריב, פתאום הילד עברי. ניסיון לא קטן.
בן אדם מתפלל להשם, לפעמים נושא מיד, לפעמים אחרי 5 שנים. הוא בא לאליל, עושה לו הוקוס פוקוס, ההודי שם, איצ'יקדנה, איצ'יקדנה, עושה לו ככה, מביא לו כל מיני עשבים, מקריבים, מביאים איזה בהמה, עושים, אומר כל מיני מילים, אומר, תקום, הילד קם, איך אנשים לא ילכו? בן אדם רואה הילד שלא עומד למות, אומרים לו, יש איזה אינדיאני מקשף. לא דבר של מה בכך. היצר לעבודה זרה היה גדול מאוד, אנשים נכשלו בזה. אז דוד המלך, הוא היה בוכה על הרשעים שעוברים עבירות. לא עצמו, עליהם, על זה שהם לא שומרים תורה. אז מה יוצא מפה? שאמרו לו, אמרו חכם, תורה באה להעיד. לא רק שהוא לא מצאצאי עשיו ועדיין הולך בשיטת עשיו על חרבך תחיה, הוא נכד של אהרון הכהן, אוהב שלום. רודף שלום, כל חייו רדף לעשות שלום, מעולם לא הזיק לאיש. הייחוס שלו הולך אחרי אהרון, לא אחרי עשיו. כי אחרי הכל יתרום איפה בא. בא, אם תלך את כל הדורות, בסופו של דבר מתחבר לעשיו. על עשיו נאמר, על חרבך תחיה. זה באו ואמרו לו, מקניטים אותו. אם זה היה היום, כל האינטרנט היה מלא נגדו. זהרו מנו רשע, רוצח, רצח את הרב, שפך את דמו. נכון או לא? מה אומרת התורה? פנחס בן אלעזר השיב את חמתי מעל בני ישראל בקנאו את קינתי בתוכם. בזכותו 24,000 כבר מתו, עכשיו הפסיקו למות. פסקה המגפה. אני עכשיו רוצה לשאול שאלת הדיוט. שאלה פשוטה שמתבקשת. איפה היה פנחס עד עכשיו? הרי מאז שבלעם נתן עצה לבלק, להעמיד את הפרוצות המואביות ברחובות, וראה שבני ישראל הולכים למועדונים ומכירים גויות, נוסעים פה למנהטן, אחרי שגמרו לשמור שבת, מוצאי שבת הוא במועדון, מכיר איזה גויה, עושה את העבירות, מעשן את הסמים, חוזר למחרת בא לתפילת שחרית, כאילו איזה צדיק יסוד עולם, ואנשים בקהילה יודעים ואף אחד לא פוצה פה, אז איזה מין זקני אתה? איך לא רצת לצרוח שהולכים אנשים לגויות. פתאום עכשיו אחד הלך עם גויה, ואתה הרקת אותו? למה לא הלכת לכל האלפים שהלכו לגויות? למה לא עשית רעש אז? איזה מין קנאי זה? קנאי זה תמיד קנאי, לא פעם כן, פעם לא. מכאן לומדים יסוד חשוב מאוד. לא בכל מצב אתה מצווה ללכת ולהוכיח אנשים. אלה יהודי שומר מצוות, קנאי להשם, אוהב השם, שום חיוב ללכת לדיסקוטקים של תל אביב בתוך הזורמה, להיכנס לשם או בשבת או בימי חול ולהוציא משם אנשים. אין לך חיוב כזה. למה? התורה לא צוותה שאני אבוא להציל אותך ואני אפגע בעצמי. שאני אכנס לשם ואנשים לא לבושים ואנשים מתנהגים לא יפה ומאשנים סמים ולא יודע מה. ומה הולך שם? ומוזיקה של סדום ועמורה, ובכלל חילול השם לעמוד שם בכלל. רק ליד המקום הזה זה חילול השם לעמוד. אני לא צריך לבוא עם כיפה או עם ציצית ולהיכנס לשם, ואיזה אחד עם כובע שחור ועם זקן, ויכנס למועדון הזה כדי להוציא משם אנשים. אפילו לא את הקזן שלו. חילול השם. חילול השם, אין לך חיוב ללכת. אז למה פה הוא כן קם? פה הוא לא הלך אל הגויה למדיין. הביא אותה למאה שערים, אצלנו בשכונה, אדוני, הילדים שלי עכשיו יצאו מתלמוד תורה, הם רואים אותך עם הגויה הזאת, אתה לא מתבייש? זה אפילו חילוני, חרדי שירד מהדרך ונהיה חילוני וגר אצל ההורים בבני ברק או במאה שערים, אבל הוא כבר ירד לגמרי מהדרך, לא כיפה, לא שבת, לא כלום, יחשוב מיליון פעמים לפני שיביא את החברה הגויה שלו לשכונה, איפה שגרים כל הדודים שלו והרבנים ואלה שהוא למד אצלם בתלמוד תורה. בדרך כלל זה לא קורה. אמנם יש עזי פנים שעושים בכוונה להטריס, נכון, ראיתי גם כאלה. אבל רוב האנשים יש להם קווים אדומים. הוא רוצה לעשות עבירות, הוא נוסע לחברה שלו לתל אביב. נכון או לא? זה המציאות. אתה מביא אותה, אתה ראש, אתה רב ראשי של עיר, אתה מביא גויה אליך הביתה וכל האנשים עומדים בוכים וזה לא מזיז לך? תדעו לכם הלכה, קנאי, הבועל הרמית, הכוונה גויה, קנאים פוגעים בו, מותר לקנאי לפגוע בו. משמע יהודי בזמן שהוא בא על גויה, עונשו מוות, ככה מובן.
ואתה רואה שלא רק שפנחס לא קיבל עונש של רוצח, אלא כשבחו אמר, הנני נותן לו בריתי שלום, השיב את חמתי מעל בני ישראל, בזכותו הפסיקו למות יהודים, כי זה סוף לפשע הנורא שמתחולל כאן. אם ככה, יש כאן נקודה שצריכים להבין אותה. בכל שאר המקרים, יהודי שנתפס בועל גויה, לא הוציא אותו להורג. אולי נעידו אותו מהקהילה, נקטו נגדו צעדים, תתבייש לך, והוא נאלץ ללכת מהבושה. לא הוציאו להורג על אדם שהלך עם גויה. התשובה היא, מתי מותר להרוג אותו? רק שהוא מחובר איתה באופן מיני. אם הוא בא, באת להרוג אותו והוא קם, הפסיק עם העבירה באמצע, אסור לך לגעת בו. מה השתנה? עכשיו חייבים להביא אותו לבית דין, עם עדים, ולשפוט אותו בבית משפט. כל היתר פה, מה החידוש כאן? שבזמן שאתה קנאי להשם, והוא באמצע העבירה, מדובק בבגויה, כרגע באמצע הפשע, לא צריך משפט, לא צריך עדים, לא צריך להביא אותו לבית דין, לא צריך סנדרין, לא צריך כלום. זה חידוש מאוד מאוד ייחודי וחד פעמי בתורה. למיטב ידיעתי אין עוד כזה דבר. שהתורה התירה לאדם רגיל שהוא לא דיין בבית דין, שכיוון שהוא במדרגת צדיק והוא קנאי בצורה גבוהה מאוד לקדוש ברוך הוא מרגיש את הכאב של השם, והוא 100% לשם שמיים, לא שיש לו איזה סינה עם הבן אדם הזה שהוא מחפש לסגור איתו חשבונות. באופן כזה התורה התירה לו. אבל אם הוא הפסיק, גמרנו, נגמרה כרגע עבירה. הייתה עבירה. עכשיו צריך בדין. באמצע עבירה מותר על מנת להפסיק את העבירה. פרש, אי אפשר לגעת בו. תראו מה זה, על דקויות, חוט השערה. זאת אומרת, אם הוא קם שנייה לפני, אתה לא יכול להרוג אותו. הרגת אותו, נהפכת לרוצח. באת לעשות מצווה, פספסת בשנייה, נהפכת לרוצח. לפני שנסיים, אני רוצה להגיד לכם עוד משהו. תשמעו, שאלתי אתכם למה התורה חילקה את הסיפור באמצע. המעשה של הפשע של זמרי בן סלו הופיע בפרשת בלק. השכר של פנחה, שהקדוש ברוך הוא אמר לו, הנני נותן לך לו את בריתי שלום, הוא ובניו עד עולם יקבלו ברית מהקדוש ברוך הוא, יש להם אמברלה, יש להם מטריה, הגנה מהשם. זה מופיע בפרשה החדשה של פנחס. הסיבה היא, האבון נגרם בגלל האווירה השלילית שהייתה מבלעם, שהולכים יהודים אצל גויות וכבר נהפך ליתר, הרגל נהפך לטבע, אף אחד לא מדבר, הוא הרגיש ביטחון, כולם כבר עושים את זה במילא, אז הוא גם עושה, אבל אתה לא מבין, לא ראית שמתו 24,000 איש במגפה? מקרה! מי אמר שזה בגלל זה? מקרה! מגפה, מה חסר, לא היה מגפות בעולם? מה? מי אמר שזה בגלל הגויות? היום אנחנו יודעים את זה כזה שכתוב בתורה, אבל בזמנו זה לא היה ברור עדיין. אז מה אנחנו רואים מכאן? שהתורה חילקה. העבירה שייכת עדיין בסיפור של בלק ובלעם וכו'. והמצווה שלו והכל זה כבר פרשה חדשה. וחוץ מזה יש עוד סיבה. רוצים להראות לך שאם אדם נראה קנאי בפרסיה, בפומבי, זה לא בטוח שהוא קנאי. לפני שתרץ לשבח אותו ולתת לו פרס, תבדוק אותו לאורך זמן. יש הרבה אנשים שעושים את עצמם קנאים ואכפת להם והם כולם בלוף. הכל עניינים פוליטיים. כל עוד אתה בעדו, אתה 100%. רק דיברת מילה נגדו, קורע אותך, רוצח אותך. מה קרה? עד שהיה בעדך, היה כשר. אמר עליך משהו שלא מוצא חן בעיניך, נהיה תמה, מה קרה? מה אתה אלוה? מה הוא דיבר נגד השם? עם כל הכבוד לך, אתה עוד לא הקדוש ברוך הוא. אלא מה רואים מכאן? הכל עניינים אישיים. תראו את זה במציאות. עכשיו אתה תבוא, תשבח בן אדם מסוים. אחרי דקה יבוא יגידו לך, מעניין, אתמול הוא אמר לי עליך שאתה חלאת המין האנושי. מה ככה הוא אמר עליי? מאותו רגע והלאה, מה הוא אומר עליו? אין יותר רשע מנו. רשע... השתבשה דעתו, פעם הוא היה נורמלי, היום השתבשה דעתו. למה? כי עכשיו זה כבר נוגע לכבוד שלך. אתה קנאי להשם, אתה כולך בלוף. זה הנקודה כאן. אנשים היום הרבה הצגות וצלצולים. למשל, אני פעם ראיתי בן אדם בחתונה מעורבת, היה שם רב, הוא עשה את החופה, הוא נשאר כמה דקות, אנשים דיברו איתו, בינתיים התחילו הריקודים המעורבים.
זה לא אשמתו, מה הוא ביקש מהם לעשות ריקודים, הוא בא לחתן וללך, אבל אתם יודעים איך זה, אנשים תופסים את הרב, כבוד הרב, יש לי בן חולה, כבוד הרב, ככה, כבוד הרב, שידוך, כבוד הרב, תברך את הילד, כבוד הרב, שלום בית, מתי אפשר לבוא, כבוד הרב, כבוד הרב, כבוד הרב, נהיה 20 דקות. בינתיים אנשים רוקדים, פתאום היה שם עוד איזה אחד, התחיל לצעוק, תתבייש לך, איזה מין רב אתה, למה אתה לא מפסיק פה את הריקודים? עשה לו בושות. לא עברו תקופה, פתאום ההוא שצעק, הוא בעצמו היה בחתונה מעורבת, יושב. לא כבוד הרב, תתן ברכה, כבוד הרב, תציל את הילד. לא, יושב. מה קרה? צעקת לפני חודשיים. צעקות, בלתר, לפני חודשיים היה לו אינטרס לצעוק. כי היה איזה עשיר שם, העשיר הזה נותן הרבה צדקות לרב ההוא. והוא רוצה שייתן לו. אז איך הוא יגרום לו לעזוב אותו ולבוא אליו? על ידי שירצח אותו. יגיד שהוא רשע, איך אפשר לתת לו צדקה? תראה, הוא בחתונה מעורבת. אבל עכשיו, כל ההצגה הזאת שהוא קנאי, כל תכליתה הייתה איך אני מוציא מזה משהו. זה לא נקרא קנאי. קנאי להשם זה אחד ש-20, 30 שנה הוכיח את עצמו. לא היום, פתאום עשה רעש, חודש, חודשיים, וכבר... זה אחד שכל הזמן לא זז מהאמת. ולא עושה הצגות, ותוכו כברו, ויודע את מקומו, ולא מחשיב את עצמו יותר מדי, מבין בערכו האמיתי, ומוסר נפש, וכואב לו שאנשים עושים עבירות, והוא רואה אנשים עושים עבירות, נשרף לו הלב. כמובן שאף אחד מאיתנו לא יגיע לציפורן של פנחס, שלא יהיה לנו יבנות, כן? אבל גם בימינו יש יותר קנאים ופחות קנאים. יש כאלה שהם רואים אנשים נוסעים בשבת, נשרף להם הלב. יש כאלה התרגלו, עוד עוצר הנהג עם סיגריה בפה ופול מוזיקה, שואל אותו, תגיד לי איך מגיעים למגרש של טדי? עוד הוא נותן לו דיירקשן, לך פה, נאמינה, זה, לא מזיז לו בכלל שיהודי עכשיו מחלט עולמו ונוסע בשבת. התרגלנו, החושים קהו. לא רק שאין בינינו קנאה, קנאה הכוונה להשם, נורא והיום, נורא והיום. צריכים לדעת, ובזה נסיים, כי אני יודע שכבר מאוחר, התחלנו גם מאוחר. צריכים לדעת דבר אחד. כל הפרשה הזאת לימדה אותנו יסוד היום חשוב לצערנו הרב, רוב עם ישראל מתחתן עם גויים. כמעט כולם. אם לא היה הפרשה הזאת בתורה, היה מאוד קשה לבוא ולהגיד לאנשים מה חורבן מעשיהם. פה אתה מראה לבן אדם על עבירה חד פעמית, תראה מה היה הסוף שלהם, והשם אמר ככה צריך. אתה תחיה עכשיו עם גויה 20-30 שנה, אתה עשה איתה מיליון עבירות, אתה חושב שהשם ישתוק לך על זה? בדרך כלל גם כל הניסויים האלה נגמרים רע מאוד. נגמר במפח נפש. צרות, הילדים בולבלים, אבל מה עם העונש הבא על העולם הבא, שבן אדם כתוב אחרי, הלך עם בת אלוהי נחר, ככה כתוב בתורה. ברגע שבן אדם הלך, התחתן עם גויה, או חי איתה חיי אישות באופן קבוע, גם בלי חתונה, כי במילה חתונה לא תופסת בין יהודי לגויה, ברגע שהוא חי איתו והיא כמו אשתו, וקל וחומר, היא מביא איתה גם ילדים לעולם שהם גויים גמורים, הקדוש ברוך הוא מחשיב אותו לא רק כפושע, פושע שהלך עם בת אלוהי נחר, ככה כתוב בתורה. זאת אומרת, היא הלכה עם בת של אליל. וככה זה ביטוי קצת חריף, קצת משונה גם. מה זה שייך עכשיו לאלוהי נחר? מה? למה? גם התחתנת איתה, היא גם תעביר אותך מהדת שקצת היה בך. אם היית גם מניח תפילין או משהו, אבל היום בימינו יש תופעה מעניינת. היום יש אנשים התחתנו עם גויות, והגויה רוצה להתגייר, והוא לא נותן. היהודי לא נותן. אני רואה את זה מאות פעמים פה בשנה. אומרת לי, רבי, I really want to convert and keep Shabbos. But he doesn't let. הגויה רוצה להתגייר ולהיות צדיקה, והוא הפלגמט לא נותן. פעם התקשר אליי איזה כהן אחד, מאיזה מדינה פה באמריקה. שלום, כן, כבוד הרב, כן. הרסת לי את החיים. חס ושלום, מה קרה? עכשיו ראיתי את האימות שלך עם הכומר, יחד עם אשתי, אשתי איטלקיה סיציליאנית. גויה. אשתי לא רוצה לחיות איתי יותר. היא אמרה, אני לא מוכנה להכעיס את השם. אשתו גויה. יש להם ילד, כהן, נשוי לגויה. שומעים מה קורה פה?
נכד של אהרון הכהן, זה משה רבנו. אומר לי, אני אמרתי לה, תשמעי, אני לא דתי, וזה, זה, זה. אמרה, אני לא רוצה to make God angry, אני לא רוצה להכיס את השם. מה, אתה יהודי, עכשיו, אני לא הבינה מה זה כהן עדיין. אומר, אז אני רציתי לי, אמרתי לה, בסדר, אז תתגיירי. אז הרבנים אמרו, זה לא יעזור לך. יהודי כהן לא יכול להתחתן עם גיורת. זה לא יעזור לך שתתגיירי, עדיין תצטרכו להתגרש. קיצור, נגמרו לי החתונה. חבל שראיתי את האימות הזה, אומר לי. אז אני אומר לו, אומר לי הכהן, חבל שראיתי את האימות. עכשיו אשתי רוצה לעזוב אותי. אני אומר לו, ישמעו אוזניך מה פיך מדבר. היא שלא מחויבת, הבינה מתוך הדרשה שאסור לה לחיות איתך. ואתה, נכד של אהרון הכהן, המשפחה הכי חשובה בתולדות עם ישראל, לא מזיז לך בכלל. אתה חייב לבוא לישיבה, תבוא כמה שבועות. אומר לי, איך, הלוואי, אני לא, הבוס שלי יפטר אותי, אני עובד בעבודה, אני פועל. טוב, דיברתי איתו כמה שיכולתי, שכחתי מהעניין. נגמר הסיפור, הלך כל אחד לדרכו. אחרי איזה תקופה יום אחד אני מקבל אימייל. מי זה? אשתו. שלום, קוראים לי כך וכך, אני אשתו של זה שהתקשר אליך לפני כך וכך חודשים. מתברר שאחרי שראיתי את ההרצאות שלך, רציתי להתגייר. עכשיו הוא אמר לי גם בשיחה, היא אומרת לי, קח את הילד, גדל אותו כיהודי, ואני אחיה בלעדיך, ואני אסבול, העיקר לא להכיס את השם. ככה הוא אמר לי, קח את הילד. כך עליו, חזקה על הילד. אחרי כמה חודשים היא שולחת לי אימייל, אומרת לי, אחרי שראיתי שאני, אם אני אתגייר במילה, אני לא אוכל להישאר עם, עם בעלי וזה, ואני רוצה שהילד שלי יגדל כיהודי, התחלתי לבדוק את השורשים של המשפחה שלי. אחרי חקירה יסודית, הבאתי ראיות לבית הדין הגדול בירושלים, והסכימו איתי שהסבתא שלי הייתה יהודייה. שומעים, היא הביאה ראיות, היא הביאה מסמכים מאיטליה וזה, שהסבתא שלה כנראה אז היה שואה. הרי מה קורה, מה קורה, האיטלקים שיתפו פעולה עם הגרמנים הרי. היו יהודים הרבה באיטליה, ומהשואה כל אירופה, כולם התפזרו וחלק החליפו וחלק לקחו תעודות של גויים. בלגן אחד גדול. מה יצא מפה? שהבית דין קיבל את הראיות שלה, הכריז עליה כיהודיה, היא לא צריכה גיור, נולד להם עוד ילד, והיא חזרה בתשובה. יום אחד היא שולחת לי תמונה, היא והוא חרדים לתפארת. גם היוו, בכותל, אם אני זוכר, התמונה הייתה בכותל, זה עבר הרבה הרבה שנים מאז המקרה הזה, זה 5 שנים לפחות. שומעים? היא והוא חרדים לגמרי. גם הוא זקן והכל. חזר בתשובה הכהן, ותראו מה זה, איך... ממקרה שלא חלמת, יכול, איך זה יכול להיגמר בסופו של דבר. יהיה רצון בעזרת השם שאנחנו נזכה, אם לא להיות קנאים כפנחס, לפחות להרגיש את הכאב שרואים יהודים עוברים עבירות. שרואים עוברים, יהודים עוברים עבירות. אני אגיד לכם, אני אתן לכם דוגמה. אתמול הרג את עצמו המפקד המשטרה, אחד המפקדים, התאבד. עכשיו המפקד הזה, ברכה, אני חושב קראו לו, הבנתי שהוא היה קצת מסורתי גם, היה לו קשר לדת. הבנתי גם מהסיפור שהשאיר 4 ילדים, אלמנה ו4 ילדים. אני כבר שנים, אני לא רוצה עכשיו להיכנס לסיבות שגרמו לו להרוג את עצמו, כי גם אני לא בקריא אפילו ברבע מהפרטים. אנחנו לא יודעים את כל הפרטים, זה עניין של שנים, אבל דבר אחד אני כן רוצה להגיד, וחייבים להגיד, אני כבר שנים אומר שחייבים לשנות את חוקי הארץ, חייבים. שני חוקים חייבים מיד לשנות בארץ. דבר ראשון, כל מי שרוצה להגיב באינטרנט, הרי אינטרנט אתה יכול לרצוח אנשים, אתה יכול להוציא עליהם עלילות, סיפורים, נגמר להם העסק, נגמר להם החתונה, הילדים שלהם נהרסו, הכל. זה שואה זה, זה לא סתם רצח. זה יכול להשפיע על 20-30 אנשים שנהרס להם כל החיים, ההורים, האחים. זה לא צחוק, מה זה? עלילה אחת אתה ממציא על בן אדם, אני הייתי עד שהוא עשה כך וכך, גמר לו את החיים. חסר מטומטמים שיאמינו לכל מה שקוראים היום. אז מה קורה? כל מי שכותב תגובות בכל אתר באינטרנט שהוא פומבי,
חייבים לעשות חוק שהוא חייב לשים את השם האמיתי שלו, אם לא אסור פרסם את זה. שה-IP, לכל מחשב יש כתובת. חייבים לשים את השם שקשור למחשב הזה, שיהיה למי לבוא. שמחר ה-FBI, או לא יודע, השב"כ, לא יודע מי, יראו שהבן אדם הזה יפיץ מידע על מישהו, והמידע הזה הוא, יש בו פגיעה רצינית, והוא תובע בבית משפט. הוא לא יכול להגיד, זה לא אני, מישהו ישתמש במחשב שלי, כן? מי זה המישהו הזה? אפשר לעלות על זה, הרב, בלי שהוא יגיד את זה. לא, אני אסביר לך מה הנקודה. היום, בשביל לעלות לזה צריך בלשים וחקירות ולשלם כספים, אז אנשים כבר מקבלים את הגזרה ומתים. אם זה יהיה מיד כתוב, זה הבן אדם שכתב עליך, דוד שלך, בן דוד שלך, שכן שלך, המתחרה שלך, קודם כל, אף בן אדם לא יכתוב רע, כי כולם יתביישו לכתוב. 99.9% מהרוע שיש בארץ לא יקבל ביטוי פומבי. אז בואו נתחיל מזה שהרבה מרציחות ומלחמות ושנאה ושנאת חינה ושנאת אמת, כל הדברים האלה כבר ייעלמו מהארץ. הרי על זה חרב בית המקדש ו2000 שנה לא נבנה. זה דבר אחד. דבר שני, חוק שני שצריכים להעביר במדינה, הלוואי שישמעו אותי הפוליטיקאים או מישהו שמכיר פוליטיקאים שישמיע להם את הקטע הזה. חוק שני שחייבים להעביר במדינה, ואני לא אומר לכם חוקים חרדיים בכלל, זה חוקים של common sense, של היגיון, בלי קשר עכשיו לדעת. חוק שני, אי אפשר לפרסם על אף בן אדם באינטרנט שום מידע על זה שהוא נעצר, על זה שהוא חשוד, עד שלא יורשע בדין. אפילו שהדין זה דין חילוני, זה לא דין תורה, ומבחינתנו אנחנו שומרי תורה מצוות לא מקבלים דינים של שופטים מחללי שבת ואנשים שאין להם יראת שמיים. בכל אופן, כתוב אלמלא מורא מלכות, איש את אחיו חיים בלעו. אפילו מלכות של גויים, עצם זה שאתה יודע שיש משטרה ובית משפט של גויים, אנשים פוחדים. יודעים, יכניסו אותי לכיסא חשמלי, לצינוק ל-30 שנה. הפחד מהשלטון ומהחוק גורם שהרבה אנשים לא עוברים עבירות. אז עכשיו צריכים להעביר חוק. אם בן אדם מורשע בבית משפט, עם עדויות ופסקו לו עונש, אז אתה רוצה לפרסם, אני גם נגד שיפרסמו אז. מה זה עניינם לפרסם, לרצוח למשפחה המסכנה שלו, שגם ככה סובלת את העתיד שלהם. אבל לפחות אם אתה כל כך צמא דם, ואתה רוצה לפרסם על אנשים ולהרוס להם את החיים, לפחות תפרסם רק אחרי שהוא מורשעו בבית משפט. היום מה שקורה זה דבר בלתי נסבל. מפרסמים בעיתון על חשד במישהו. הוא חשוד ככה, וחשוד שמחר, והלבין כספים, ורצח, ואנס, ופדופין. ממציאים עליו מיליון סיפורים. והוא מוסיף, ואנשים כותבים תגובות, וכל אחד מוסיף לקלחת. אחרי 10 חודשים, 2 שורות בעיתון. המשטרה סגרה את התיק נגד אותו אדם מחוסר ראיות. לא מצאו נגדו כלום. אבל 10 חודשים שתו לו את הדם. עורכי דין עלו לו מאות אלפי שקלים. השם שלו נהרס בכל פינה. עכשיו המשטרה הודתה, ההר הוליד עכבר. מה עושים כל החברים שלו? לכאורה, אם הם היו אנשי אמת, היו צריכים כולם לבוא אליו, להשתחוות לו, לנשק לו את היד, חטאתי, אביתי, פשעתי, חשדתי בך סתם, דנו אותך ככה, אנחנו מבקשים לך סליחה, תמחה לי, אסור לי להקשיב לרכילות. אף אחד לא עושה את זה. מה כולם עושים? נשארים ברוגז איתו עד יום מותם. למה? מה, אני יודע שטעיתי? לא, הוא רוצה לבוא. אז עכשיו מהבושה, שימו לב, נוצר פה מצב, אני כבר הלכתי נגדו, אני חייב ללכת נגדו. מהבושה? יוצא כאן דבר מאוד מעניין. שהבן אדם הזה פעם אחת רצחו אותו, פעם אחת ירשו. הרצחת וגם ירשת. מה שלא יהיה, נרסו לו החיים. למשל, שמעתי שבצרפת זה לא ככה. אסור פרסם עד שהבן אדם לא מורשע. אסור להראות בטלוויזיה שעצרו אותו, אזיקים, שום דבר. לא יודע אם זה אמת. ככה מישהו אמר לי. גם אם זה לא אמת, זה לא משנה כרגע. צרפת זה לא 10 הדיברות, כן? אבל אני אומר דברים שאפילו בלי קשר לדעת, כל חילוני נורמלי צריך להסכים איתי. בלי קשר עכשיו מי אמר. לא מדברים פה עכשיו על שמירת שבת או על דברים אחרים, שזה יותר עניין דתי. פה מדברים עכשיו, נרצחים פה אנשים. מה אתם חושבים גרם לשוטר הזה להרוג את עצמו? מה?
מה ששחטו אותו בתקשורת יום ולילה מהבושות, שמעתי שאנשים אימו עליו וביזו אותו וזרקו אותו מבית הכנסת, כל מיני דברים שמעתי שעשו לו, ומי יודע איזה סבל הילדים שלו עברו בבתי ספר או בכל מיני מקומות, וכמה אנשים החרימו אותו. ובעצם עכשיו היום שמעתי שהמשטרה פרסמה שבדקו את החשדות נגדו, מה שהשימו אותו, ולא היה בזה כלום. שום דבר הוא לא עשה שלא בסדר. עכשיו אני לא יודע, יכול להיות שהמשטרה חסה על החבר שלהם, סוף כל סוף הוא היה איתם הרבה שנים, ואולי הם כן יודעים משהו והם לא רוצים לפרסם, אני לא יודע. אולי כן היה נקי, אולי לא היה נקי, זה רק השם יודע. אבל אני רק דבר אחד אומר, תארו לכם שהמשטרה צודקת, ובאמת הבן אדם לא עשה שום דבר וסתם העלילו עליו עלילות. תארו לכם. איזה עוול שזועק לשמיים, כל אלה שכתבו עליו תגובות, כל אלה שנלחמו בו, כל אלה שהחרימו אותו, כל מה שעשו לו, בעצם הכל היה רצח, לא עוול בכפו. מי יחזיר אותו לחיים? מי יציל את החיים של הילדים שלו? מי יציל את האלמנה המסכנה? מי יציל את ההורים שלו והאחים שלו והאחיות שלו והשכנים והחברים הטובים? מה כאן? יש כאן עוול, אין מילים לתאר אותו. שומעים מה אני אומר? וגם אם תגיד שהוא לא היה תלית שכולה תחלת, נגיד שהוא עשה דברים לא בסדר, מי תלך לפרסם עליו בעולם? הרי התורה אמרה שאסור להגיד לשון הרע, לשון הרע זה אמת. לשון הרע זה אמת, לא המצאת שקרים, זה נקרא מוציא שם רע. התורה אמרה אסור לפרסם אמת על אנשים. אסור לך לכתוב באינטרנט, הבן אדם הזה שבוע לא מתרחץ, הוא מסריח. מי נתן לך יותר? זה נגד התורה. זה יותר גרוע מלאכול חזיר, יותר גרוע מלאכול חזיר. תבוא לאותו חילוני שכתב את זה עכשיו וכותב את זה 70 פעם ביום. ויש גם לא עלינו דתיים שעושים את זה, וגם חרדים שעושים את זה. קוראים לעצמם חרדים. תגיד לו, תגיד לי אתה, אם אני אביא לך חזיר, תאכל? מה פתאום? תן לך $1,000, תאכל? גם $1,000,000 לא יאכל. חזיר? מה אני עם כיפה על הראש? מה אתה אוכל 700 חזירים ביום? כל כתבה שאתה שם בעיתונים החילוניים או באתרים חרדים, שלא, יש אתר חרדי, השם ירחם, אני לא יודע אם צריכים להכין מקום, צריכים להכין גיהנום מיוחד רק בשביל בעל האתר הזה. הוא מפרסם כביכול את כל הלכלוך בעולם החרדי, הוא חושב שהוא השריף, הוא מינה את עצמו לקדוש ברוך הוא, כל יום רוצח מישהו חדש, הרבי ההוא, הרבי הזה, ההוא, זה, הוא לא בודק את הראיות. אני באופן ודאי אומר לכם, הוא לא בודק את הראיות, סתם כותב דברים לא נכונים, מה שמספרים לו הוא מאמין ומפרסם. מה זה? זה נגד התורה, מה זה? מה אתה? חייבים לפרסם! יש אדם פדופיל, צריכים להזהיר את הציבור ממנו. אתה יודע בוודאות שהוא פדופיל? כמה מסכנים סתם המציאו עליהם עלילה? כמה אנשים? כבר היו דברים מעולם. סתם ליטף איזה ילד, נתן לו נשיקה הבית, ראית? הוא סוטה. יש כאלה, נכון שהם כאלה, אלה שהם סכנה לציבור, התורה אמרה, חייבים לפרסם אותם, אין מה לעשות. אם לא, אנשים חפים מפשע ישלמו את המחיר. אבל היום על כל חשד אפסי מפרסמים. אני אומר לכם, כל בן אדם שהוא מפורסם יודע בדיוק על מה אני מדבר. כשאתה לא מפורסם, אתה לא שומע על זה, כי אנשים אין להם אינטרס ללכת נגדך, כי כל אלה שכותבים נגד רוצים בעצמם להתפרסם. אז הם מחפשים קורבן על הגב שלו להתפרסם. ברגע שאתה מגיע לפסגה, אז אתה מתחיל להרגיש על זה על בשרך. פתאום אתה רואה אנשים גם לפעמים כותבים דברים לטובה, סתם, כדי לעשות את עצמם חשובים. אני אין יום שאני לא רואה אנשים שטוענים שהם היו איתי בבית ספר, וגדלו איתי, ואחד טוען שהיה שותף שלי, כל מיני דברים, אני מעולם לא ראיתי את האנשים האלה. ויש אנשים כותבים דברים רעים, גם כן לא היה ולא נברא, לא התחיל בכלל, לא קרה אפילו בצורה בלתי ישירה. סתם, סיפור שמישהו המציא, וכותב, והוא מוסיף, וזה, ועוד מה, עוד מה תראה כבר שלטים בתל אביב, זה יש לו אקדח, יורה באנשים, או אני יודע, ויג'לנטה. זה המציאות שלנו היום בעולם. למה? אין שלטון חוק. איש הישר בעיניו יעשה. אני אומר, אני קורא למנהיגים, אם אתם רוצים שהעם הזה יישאר ממנו זכר במלחמה הבאה, או בימות משיח בגוג ומגוג, תתחילו להחזיר עטרה ליושנה. לפני 40 שנה לא היה הדברים האלה במדינה. וגם אז היה רוב חילוני. לא היה כזה דבר.
גם עיתון שהיה רוצה קודם כל אני ראיתי שראינו את בן גוריון, עיתונאים חילונים. ראיתם את הוידאו הזה שראינו את בן גוריון? הם המראיינים היו יותר אגונים מחלק שקוראים לעצמם חרדים היום. כל השאלות היו מנומסות, אדוני ראש, הכל בצורה מנומסת, כל קריין נתן לשני לדבר. רואים את תרבות הדיבור לפני 50 שנה, דור אחרי או שני דורות, הפכנו לכמו כלבים. מדברים כמו כלבים, פני הדור כפני הכלב, כמו שהגמרא אומרת. זה שכתוב פני הדור כפני הכלב לא יעזור כלום, זה חייב להיות לפני ביאת משיח. אבל מי אמר שאני חייב להיות אחד מהכלבים? כתוב מפורש גם על האדם, בזיעת אפיך תאכל לחם. אם יש לי דרך להתפרנס בלי להזיע, מה, יש עליי חיוב ללכת ולהרוג את עצמי? להיות סבל? מה? יש לי דרך נקייה להתפרנס, כשרה ונקייה. חותם קצת ניירות, מדבר כמה קצת בטלפון ועושה כסף. ואני אחר כך רוצים שאני אעבוד בפחם, וינשום בנזין, ויערוק את עצמי, ויערים מקררים. אני חייב לעשות את זה? אם אין מה לאכול, פיקוח נפש. זה שיש כללה בעולם, זה לא אומר שאתה חייב לרוץ ולהתנדב לעמוד שורה ראשונה. אדם נורמלי בורח מכללה, לא בא למקום של כללה. מקום שיש קרינה רדיואקטיבית. אומרים לך, בעיר הזאת אל תלך, צ'רנוביל. צ'רנוביל, 30 שנה אחרי, עוד יש שם קרינה, אנשים יוצאים מונגולואידים. אומרת לו אשתו, קיבלתי הצעת עבודה בצ'רנוביל, בוא נעבור לשם. אני אומר לה, איפה הראש שלך? בגלל שתרוויחי עוד 10,000 שקלים, יצאו לנו ילדים עקומים, כל מיני, אני יודע מה. מה, איזה שטויות אלה, מה? אז אדם, אני אומר, אדם, מה, בגלל שיש את הכללה הזאת, פני הדור כפני הכלב, אתה חייב לרוץ להיות כלב? אתה חייב להסתפר כמו כלב? אתה צריך לעשות זקן של כלב? אתה צריך לשים פה עגילים כמו איזה אחד שאין לו אלוה? אתה חייב ללכת ברחוב כמו בעל חיים? בלי בגדים? מה אתה בעל חיים? כשאתה מדבר עם בן אדם, אתה יכול לתת לו לסיים משפט? אתה יכול בכלל לנסות להקשיב לו? אני עשיתי הרצאה שלמה, ככה קראתי לה. מקשיבים חצי, מבינים רבע ומגיבים כפול. הבנתם? מסיים, הסבר, למי שלא הבין במקרה. היום אתה מדבר שעה עם בן אדם, במקרה הטוב חצי שעה ממה שאמרת הוא הקשיב. שאר הדברים היה עסוק בטלפון, חושב על ההוא, על ההיא, כל מיני דברים. חם לו, קר לו, רעב, יש משחק של ביתר עוד מעט, הראש שלו במקומות אחרים. אז מתוך השעה שמע חצי שעה. מתוך מה ששמע הבין רק חצי. זאת אומרת, עכשיו אתה דיברת השעה, הוא רק הבין רבע שעה. אבל לא הבין רבע שעה רצוף. הבין דקה פה, שתי דקות שם, ארבע דקות פה. עכשיו הוא מחבר את זה, מתעלם מזה שהוא דילג על 10 דקות, 30 דקות, 20. חיבר את זה, יצא לו תמונה עקומה, הכל הפוך מההרצאה. הכל הפוך. שומעים? זה כמו מה שהיה לי עכשיו לא מזמן בארץ, שאני במשך שנים שם בדף של הפייסבוק שלי כל יום ציטוטים מהרבי מלובביץ'. והסרט הזה שעכשיו עשינו, כתבנו לעילוי נשמת הרבי מנחם מנדל שני אורסון מלובביץ' בן יצחק. זאת אומרת, עשינו סרט וכתבנו שם, אחד האנשים אמר לי תשים את זה, בשמחה מיד שמנו. ומצטטתי ממנו, והבית שלי מלא בספרים שלו, ויש לי אנשים שאני מדבר איתם בכל מיני דברי תורה שלו וכו'. בסוף איזה אחד שם, הוא מדבר נגד הרבי. למה הוא לא אמר, הוא מדבר נגד אלה שעשו את הרבי אלוה? כי כולם הזדהו עם המרצה, לא איתם. כי רוב העם שפוי. הוא לא יאמין לשטויות האלה שאנשים מוצאים אחד שנפטר מהקבר והופכים אותו לאלוהים. אז זה הוא יודע שלא יהיה לו קהל, לא יהיה לו רייטינג. מתי יהיה לו רייטינג? שיבוא ויגיד, יש אחד שמדבר נגד הרבי עצמו. הבנתם? או נגד רבי נחמן מברסלב, שזה בכלל שקר שאין לו בכלל אפילו התחלה של אמת. בדרך כלל, השקרים, יש קצת אמת. במקרה הזה גם קצת אמת אין. ובונים על זה קייס שלם, שכולו שקרים. כולו שקרים. איך אמר חכם בן ציון שהיום היה היורצייט שלו? ההזכרה שלו היום היה בארץ, הרצאה יוטט בתמוז. איך אמר? אתה מביא לי עכשיו 100 פוסקים שאומרים כולם כמו הבאר שבע. באר שבע זה היה אחד הפוסקים. אני עכשיו הבאתי לך ראיה שסותרת את דבריו של הבאר שבע.
אם הפלתי את הבאר שבע, כל המאה שהתבססו עליו נופלים יחד איתו. אז המאה האלה הם נחשבים כמאה או הם נחשבים כאחד? אחד. כל השקרים שאנשים מוסיפים ומתלעמים ונופחים בלי סוף, הכל מבוסס על של מנופולטור שקרן אחד, שעבד על כולם וכולם נפלו בזה שלו, ומאבדים את העולם הבא שלהם אחד אחרי השני בלי מחשבה. מה אתה מדבר? תתקשר, תברר. יש גם כאלה שמתקשרים, מבררים, שולחים אימיילים. מחילה מכבודו, הגיע אליי כך וכך שמועה. לפני שאני מגיב, רציתי לברר האם זה אמת, כך וכך, מה יש לכבודו להגיד, ואתה עונה לו. ובדרך כלל, ב-99% מהמקרים זה נגמר יפה. ברכה והצלחה, נפרדים כמו אחים ונגמר יפה. ככה השם אוהב. אין סוף מחלוקות. על האמת, יש מלחמות מאז ומעולם, במיוחד היום. וגם אנשים לפעמים טועים, אין מה לעשות, גם אנשים גדולים טועים. אבל הנקודה היא, אני אומר לכם, אם כבר הזכרנו את חכם בן ציון, נסיים במעשה שהיה איתו. הרב עובדיה סיפר עליו פעם, זצ"ל הרב עובדיה, שפעם אחת הבן שלו אברהם, שהיה ילד, היום הוא הרב הראשי של חולון, הרב אברהם יוסף, הוא היה פה לפני שבועיים. אז כשהוא היה ילד, יום אחד מישהו זרק אבן בשכונה, פגע לו פה בשפתיים, נפתח לו כל השפה, היה צריך תפרים. החכם בן ציון בדיוק הלך ראה את זה, ראה שהוא שותה דם, הרים אותו, לקח אותו לבית חולים, נשאר איתו שעות, קרא עליו תהילים, דאג שיתפלו בו הרופאים, תפרו לו, הכל נגמר, נסגר, החזיר אותו הביתה. הם היו שכנים, הרב עובדיה וחכם בן ציון, הם היו גרים באותו בניין. קומה אחד מתחת לשני. הוא הביא אותו, אומר לו, רבנו עובדיה, הבן היה לו איזה תקרית קטנה, הכל בסדר, ברוך השם. אחרי שנגמר הכל, הוא סיפר לו. לא רצה להדיג אותו, למה הוא ידע שהוא שקוע בתורה. הלך, טיפל בו, כאילו זה בן שלו, מרוב הענבה שלו, וכבר היה דיין גדול, אחד הרבנים הכי חשובים בעולם, קדוש, צדיק, טהור, אין כדוגמתו היה, מקובל הכי גדול בעולם. שיא הענבה, היית עומד לידו, אם לא היית יודע מי הוא, היית חושב בעל בסטה בשוק. לא היית בחיים שלך מאמין שזה אחד הרבנים הכי חשובים בעולם, במאה השנה האחרונות, לא רק בדור שלנו. הגאוניות שלו, העמקות שלו, כל הרבנים הגדולים שלמדו אצלו היום, אומרים שאף אחד לא זכה לרדת לעומק דעתו. לא, אין חכמים, אין, אי אפשר להבין את עומק המחשבה שלו. אדם כזה ענק, ששם את כל המשפטנים למיניהם, והפוליטיקאים, ואנשי עסקים למיניהם, את כולם ביחד בכיס שלו. התלבש ככה פשוט, ג'קט פשוט, שום הצגות, שום כובעים מיוחדים, שום כלום. לא רוצה גרם של כבוד. חננו אליו לתת לו נהג, סירב, לא רצה נהג. עלה לאוטובוס, הנהג לא ידע מי זה, זרק לו מגבת. היי, חבובצ'יק. קירים את זה בארץ, היי, טוב שלא אמר לו, היי, ג'ינג'י. זרק לו, חבובצ'יק, נקה לי את השמשה, תזיז אותה קצת ימינה. מה היית עכשיו? אתה הרב הכי חשוב בארץ. אתה עולה על האוטובוס. קודם כל, איך אתה נוסע באוטובוס, זה כבר מעלה. לא פשוט אתה נוסע באוטובוס, אם אתה אדם פורסם. עולה כאחד העם, יושב באוטובוס. והוא מה אומר לו? תנקה לי את השמשה, והוא מנקה את השמשה, ואנשים התחילו לשאוג. ויש לך, מה זה גדול הדור. סליחה, מכילה, כבוד הרם, מאיפה אני ידעתי? אני לא מכיר את כבוד... לא ראיתי אותך בחדשות, היה נכבה אל הכלים, לא מחפש כבוד. הבנתם? לכן האנשים האלה זה מי שצריכים ללמוד מהם. מאלה, לא מספיק שיודע הרבה תורה, יש הרבה שידעו הרבה תורה, אבל החזה שלהם היה מתפוצץ מגאווה. מתפוצץ מגאווה. זכיתי להכיר כמה כאלה. הגאווה העבירה אותם על דעתם. עד שבשביל להישאר בפירמידה התחילו לרצוח על שמאל ועל ימין אנשים בלי סוף, כדי עדיין להישאר בכותרות. למה? הוא לא יכול להשלים עם זה שהקדוש ברוך הוא הוריד אותו מגדלותו בגלל הגאווה הסרוחה שלו. לא יכול להשלים עם זה. והבן אדם רואה שזרקו אותו מישיבה אחת, זרקו אותו מישיבה שנייה, והוא לא חוזר בו. וממשיך בכוח, אפילו אני אשאר לבד בעולם נגד כולם, אני אברהם אבינו. חושב חי בדמיונות. כי האדם שהוא גאוותן, השטן מעוור את עיניו. אסור מראה לו מותר, מותר מראה לו, הכל מתעוות אצלו. זה מה שכתוב, שוחד יעוור עיני חכמים ויסלף דברי צדיקים. לא כתוב שבגלל שהדיין
קיבל שוחד, עכשיו הוא יודע שהוא מסלף את הדין. הוא אשם, אבל הוא אומר חף מפשע, כי קיבלתי ממנו כסף. לא זה מה שכתוב. כתוב, השוחד גורם לך לא לראות את האמת. יש הבדל ענק, הרבה טועים. הם חושבים, מה זה שופט? שופט אמרו לו, נעביר לך $1,000,000, תשחרר את האבא שלנו. תמצא איזה משהו בדין, תפסול את המשפט. השופט עושה חשבון, אני כל השנה מרוויח פה 100,000 שקלים. עכשיו מציעים לי $1,000,000. מה אכפת לי שהסוחר סמים הזה יסתובב חופשי? הרי איתו בלעדיו כל הילדים קונים סמים, מי שמחפש סמים. אז מה אכפת לי לשחרר אותו? $1,000,000. אז יש מושחתים. אז זה לא מה שהתורה אמרה, שעכשיו שהוא משחרר אותו הוא יודע שהוא משחרר פושע, לא? מהרגע שהוא קיבל שוחד, לאו דווקא שוחד כספי, לפעמים זה שוחד אחר, הוא כבר לא רואה את האמת. הוא מתחיל לראות שבאמת הוא חף מפשע. פלא פלאים זה. לכן רואים כאן נגיעות, שבן אדם נגוע, הוא לא יכול לראות, לא יכול. אותו דבר כאן בפרשה שלנו, בנות צופחת באו למשה רבנו ואמרו לו, אבא שלנו לא ישתתף במחלוקת. הרי קורח ועדתו כולם נבלעו חיים, אבל צלופחד הוא מת בגלל חילול שבת, הוא המחלל שבת הראשון שהיה, קושש עצים. אז הן באות אומרות למשה, אנחנו אין לנו אחים, אבא שלנו אין לו בן, אנחנו 5 בנות, רוצים נחלה בארץ, כי הרי בת לא יורשת אם יש אחים, אבל אם אין אחים, הבנות יורשות. מה משה עשה? הוא לא ידע לפסוק את דינם. כזה דבר משה לא ידע? אלא מה? משה היה נגוע בדבר. ברגע שהם באו ואמרו לו, אבא שלנו לא השתתף במחלוקת, משמע, אבא שלנו הצביע לך לכנסת. הוא לא הלך עם המתחרים שלך. תן לנו אדמה. אבא שלנו היה בעדך. הוא לא הלך עם קורח. הוא אחד משלנו. כבר משה היה נגוע. לא יכל, בא לקדוש ברוך הוא שיגיד לו מה לעשות. שומעים מה זה משה? משה יכל להגיד להם, אתם צודקות, מגיע לכם אדמה. משה לא ידע מה לפסוק את דינם, למה? איך שהם אמרו לו, כבר הרגיש, באמת, צלופחד היה בעדי. איך אני לא אתן להם אדמה? ככה זה טבע האדם. שאל את השם, השם אמר לו, הם צודקות, וזה הלכה לדורות. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.